שלא יחסר לנו, תגיד לו, אף פעם לא יחסר לנו. בית חנן אל אדוני, בית אל אמור, אדוני אלוהים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת יעדך, חזקה אשר מאל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכגבורותיך. העבר ענה ויראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. אומרים רבותינו שהיה אחד מגדולי הצדיקים המקובלים שקמו באשכנז, ופטירתו הייתה השבוע, והוא חיבר 252 אופנים מה הייתה תפילתו של משה רבנו להיכנס לארץ. קראו לו הרב נתן נטע שפירא, חיבר ספר נקרא מגלה עמוקות, הוא עליו השלום. פטירתו הייתה י' ג' מנחם אב, שבוע זה היה, מתי? נחולל תו, אז זה שלשום, נכון? ועליו מסופר סיפורי הוד, סיפורים מופלאים על המקום הזה שהוא הגיע, איזה מקום עצום מבחינת השגת הקדושה והרוחניות. הוא נפטר צעיר בעוונות הרבים, גם הוא לא האריך ימים, אבל הוא זכה לחבר 252 אופנים מה הייתה תפילתו של משה רבנו, מה הוא התפלל להשם להיכנס לארץ. טקטו תפילות, העריך 515 תפילות. הוא מסופר שבעיר שלו, הוא היה בקרקה, מה נקרא היום קרקוב, הוא עליו השלום, היה שם חי על כל השחיטה של הבהמות, על כל השוחטים, על הבדיקה של הסרחות לאורחים שהיו מגיעים מספרד, אשכנזים, מקלים בדבר הזה. והוא עליו השלום, יום אחד, הגיע אליו יהודי, ואמר לו, רבנו, שמעתי שאתה קורא לי. אמר לו, כן, קראתי לך. אמר לו, בבקשה. מה הרב צריך? אז הוא אמר לו, אתה היה לך עובד במפעל, זרקת אותו הבוקר? אמר לו, כן, אבל ניסיתי להחזיר אותו, הוא לא רצה. מה הקשר של כבודו לאיש? אמר לו, רב נתן שפירא, תדע לך שהאיש הזה היה אחד מלמדיו צדיקים נסתרים, והוא בא לפה לעיר כדי שאנחנו נלמד ביחד, והיינו לומדים כל לילה. רק הוא הגיע באמתלה כאדם פשוט, שלא יכבדו אותו ולא יתנו לו כבוד ויפסיד את המעלה הגדולה שלו. לכן הוא בא אליך. מה היה ההסכם? הוא אומר, לא, לא היה שום הסכם, רק מה? ביקש להתפלל תפילת שחרית בבוקר, וזהו. אבל אני הגעתי בבוקר, ראיתי שהוא לא נמצא, רצתי מהר, למה כל הקונים עמדו בחוץ, רוצים להיכנס. אני מגיע לבית הכנסת, רואה אותו עומד ובוהה. אז גערתי בו ונתתי לו מנה אחת אפיים. הוא התנצל, הוא בא מהר לחנות. לאחר מכן הוא בא אליי, אחרי שנגמר הלחץ, אמר, תראה, גרמתי לך צער, הנה המפתחות, אני מוותר על המשכורת. מבקש סליחה והולך, לא, תישאר, אני מבקש סליחה, אני הקטתי אותך, לא. מתנצל, נגמר הסיפור. אמר לו, הרב נתן נטע שפירא, תדע לך, אם היית יודע איזה נזק ואיזה צער אתה גרמת בזה שהוא עזב את העיר. אבל את הנעשה אי אפשר להשיב. כמה שאמר שהוא מצטער, אמר לו, אין מה לעשות. מה שקרה, קרה. שחרר אותו. אחרי זה בני ביתו שמעו, והוא לא, מי זה היה? אמר, דעו לכם, בשעה שהוא עמד ככה, והיה נראה לו שהוא חולם אחרי התפילה, הוא עשה ייחודים קדושים, הוא הדביק את נשמתו לעולמות העליונים כדי להציל את עם ישראל מגזרה. אבל בעל הבית לא ידע, הוא בא, נתן לו כף אחת, 10 זהב מלאה כתורת. אז הוא גרם צער, יש צער גדול. ומי הוא היה? אמר להם את שמו אסור להגיד, ומעשיו מופלאים ומכוסים.
אז גם היום יש 36 צדיקים, אולמן דאמר 36 בארץ, 36 בחוץ על הארץ. ואדון אפרים, אני תמהתי מעודי, הם מכירים אחד את השני? לא, או שזה נסתר? לא מכירים. אומרים שכן, מה אומר? לכן הוא אומר שלא מכירים. טוב. לא, בחיצוניות אני יכול להכיר את אדון אפרים, בפנימיות מאיפה אני מכיר מי הוא? אני יודע מי הוא? הוא יש לו את כל הפרמטרים, ברוך השם. אז הם הצדיקים הנסתרים, יש להם עבודה להציל את כל עם ישראל בגולה, בניחר, מכל רע. אז כל אחד מהם אחראי על אזור, לפעמים הם מאגדים כוחות כדי להציל את עם ישראל. גם כאן, היה לו למגלה עמוקות עכשיו זכות גדולה שהגיע אדם כזה והיה איתו. אבל בעוונות הרבים, העוונות גרמו שהוא לא נשאר איתו. מי הוא היה? יש אומרים שליד הקבר של מגלה עמוקות יש מצבה, כתוב לא נודע מי נטמן פה. יגיד עליו רעו, זה חלק מפסוק יגיד עליו רעו. כוונה הזה שלידו מגלה עמוקות, שהוא יגלה מזה. טוב, מה זה יצחק? מה זה? אז כתוב שהגיע איש אחד, אלמוני, הגיע לחברה קדישא שם בקרקוב, והוא אמר, אני מבקש להיקבר ליד בעל מגלה עמוקות. זה איש חברה קדישא. אמרו, תגיד, אתה השתגעת? אסור לקבור ליד צדיק נשגב, אפילו צדיק בינוני, קל וחומר צדיק קל. ואני לא מכיר אותך, אולי אתה אפילו בכלל לא צדיק. אמר, תראה, אני מוכן לשים מיליון שקל. מיליון שקל? למה לא אמרת שאתה צדיק כזה גדול? בכבוד. נשים מיליון שקל עכשיו בקופה של החברה קדישה. זה עושה דברים גדולים מאוד. טוב, אמר לו בכבוד, תוקים כף, שם לו מזוודה מלאה מיליון שקל, לחצו יד, נתראות, לחיים טובים ושלום. זה אמר, אין סיכוי שאני אגבור אותו עוד בגלל העמוקות. רק מה, המצבות צריכות שיפוץ, המקום של הטהרה, המקווה של הטבילה, הגדרות, הכל צריך, זה צורכי ציבור. אני זקנתי וסבתי, הוא בחור צעיר נראה, יש לו עוד הרבה שנים, עד שזה ייפטר כבר זה יהיה בעל מדקשות. טוב, לקח את הכסף, התחיל להסתדר איתו, עובר כמה שעות, קוראים לו. מה קרה? נמצאה גופה באמצע הרחוב של היהודים, לא יודעים מי הוא. טוב, מת מצווה, תוציאו כרוזים, מת מצווה, מי שילווה תבוא עליו ברכת טוב. הוא מגיע, מסתכל על האיש, וואי וואי, זה לפני כמה שעות נתן לו מיליון שקל להיקבר עד מגלה עמוקות. אם הוא יספר לבית הדין בקרקוב שהוא הסכים במיליון שקל למכור לו את החלקת קבר, הם יעשו ממנו דג קצוץ. מה עושים? אמר, אני לא אומר כלום. קבר אותו בקבר רגיל באחת החלקות, מת מצווה, באו, לא יודעים מי הוא. פה נטמן איש ללא שם, לא יודעים מי הוא. בסדר, נגמר ההלוויה, הלכו לבית, בלילה זה עולה לישון, מי מגיע לו בחלום? בעל המיליון. בעל המיליון. אמר לו, כבודו לא עמד בהסכם, קיבל מיליון שקל וקבר אותי בקבר רחוק. אמר לו, תראה, מעולם לא היה בדעתי למכור לך את זה. אמר לו, אין? אז למה לקחת הכסף? לא, תראה, חשבתי, תחיה עוד הרבה שנים, מה זה חשבתי, איזה מדבר זה? אמר לו, אני מבקש ממך להעביר בבקשה את הגופה ליד בעל מגלה עמוקות.
תראה מה פתאום, זה אסור, לא פותחים קבר. הוא אומר, לא פותחים קבר, כי זה אולי ילחיץ את הנפטר. כמו ששמואל אמר לשאול, אמר ירגזתני. פחד שקוראים לו ליום הדין. אמר לו, אבל אני מעולם לא נתרציתי בקבר ששמת. אז קדימה, תעביר. לא, אני לא יכול, איך שאמר, אני לא יכול, זה שם את שתי הידיים שלו על הצוואר שלו, והתחיל לחנוק אותו. זה צועק, הצילו, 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 התעורר. אשתו תפסה אותו, אמרת, מה יש לך אתה? מה קרה? הוא חונק אותי, מי חונק אותך? אתה כל הידי, מי יכול? נראה לך מי שיכול לחנוק אותך שאשתך לידך. אין דבר כזה, אולי רק היא, אבל אין דבר כזה בעולם. היה נסער, אומרת לו, תירגע, תירגע, כמה, מזגה לו כוס מים, תירגע, הכל בסדר, כן, יאללה. שמה לו מוצץ ולילה טוב. חזר לישון, הוא חזר לישון, מי מופיע? עוד הפעם, בעל המיליון. אמר לו, לאן הלכת? אמר לו, מה אתה רוצה ממני? אמר לו, תעמוד בהתחייבות שלך. אבל אני לא יכול, לא יכול, שם את היד שלו לחנוק את הצוואר שלו והוא צועק, הצילו, הצילו, אשתו מנערת אותו, מה קרה? אמר, תראי, טוב מאוד, הוא מפחד ממך, תישארי פה, אל תלכי לשום מקום. הוא אומר לה, אבל אני הרגשתי שחונקים אותי, מדליקה ככה את הלמפה, מסתכלים, כל הצוואר שלו סימנים של חניקה. אז זה אמיתי? הוא לא חזר לישון. רץ מהר לבית הדין בקרקוב. סיפר להם המעשה, מה אמרו לו? תורה לא בשמיים היא, הוא רוצה דין אמת, שיבוא לפה. טוב. כל היום הוא העביר ככה, וידוי שרבנו ניסים, בלילה, נכנס לישון, הגיע לו. אמר לו, מה חשבת, תתחמק ממני? אמר לו, תראה, תראה, שאלתי את הבית דין, אמרו, כבודו יגיע. מסכים. מתי? אומר מחר 9:00 בית הכנסת, הם יעשו לכבודו מקום, אנחנו נעשה דין תורה. אמר לו, אני אגיע. טוב, קם מהשינה, שטוף זיעה, רץ מהר לבית הדין, סיפר להם, אמרו לו שבו. הוציאו כרוז, אף אחד לא הולך לעבודה. כולם באים לבית הכנסת, לראות מעמד, קידוש השם, איש בל יעדר. הגיעו. שמש בית הכנסת, עשה שם בפינה וילון ונשלח על ידי הרבנים ללכת לבית החיים, לקבר הטרי ולומר כבודו מוזמן לבית הכנסת, יש שם משפט, לא יודע איך קוראים לו אפילו. טוב, התמלא בית הכנסת פה לפה, יושבים הדיינים בכובד ראש, הצד של התובע נמצא, יהיה שקט. התובע נמצא, פתאום שומעים קול מאחורי הווילון. כן, אני כאן, כבוד הרבנים. כל הציבור התחיל לרעוד, אין אף אחד מאחורי הווילון, מי זה מדבר? נהיה רעש גדול שם, הדיינים משתיקים, הנתבע כאן, הוא נעמד כמו תרנגולת. עד לפני יומיים, זה ג'ובר זה, שום בעיה, קובר מתים. עכשיו עומד כמו תרנגולת, רועד. אמר, כן, אני פה, כבוד הדיינים. בבקשה, תובע את בית ענותיו. סיפר להם. באתי, שמתי תיק עם מיליון שקל. ביקשתי להיקבר ליד בעל מגלי העמוקות, הרב נתן נטע שפירא. הקברן הסכים. מנין לך שהוא הסכים? הוא לקח הכסף. שואלים את הנתבע, אתה מודה? מודה. לקחתי הכסף. אז אתה הסכמת שהוא יקבר שם? ולא? אז למה לקחת הכסף? בית החיים צריך הרבה טיפול עכשיו, אז אני אמרתי שזה יהיה. ולמה לא הסכמת? מפורש, אסור לקבור צדיק גדול, צדיק בינוני או קטן. בעל מגלי עמוקות, פקע שמה, קודש הקודשים. איך אני אקבור אותו לידו? אמרו לו, רגע, ואם יגיד שיחזיר לך את הקבר, הוא אומר, אני לא רוצה שאף אחד ידע מי אני. נסתר הייתי בחיי, נסתר אחרי פטירתו, לא מוכן שאף אחד ידע מאיזה מקום הוא, איזה משפחה או מי הילדים. אין לו שום עסק עם היורשים, הוא לא מכיר אותם והוא לא יכיר אותם, יש לו עסק איתי. טוב, נהיה רעש גדול בקהל, בית הדין יוצא להתייעצות.
שעה התייעצו, אחרי שעה חוזרים. תובע כאן, הווילון זז, כן. הנתבע כאן. החלטת בית הדין כדלהלן. כיוון שלא נודע מי האיש, והוא גם לא רוצה לגלות את פרטיו, ייתכן והוא צדיק נסתר ואסור לנו לגלות אותו, שום בעיה. מצד שני אולי הוא לא ראוי בכלל להיקבר עד בעל מגלי עמוקות. אבל מאידך גיסא הוא שילם כסף על המקום הזה, ואין למי להחזיר את התמורה ולא את החלופין. אי לכך, הקברן דנן ילך ויחפור את הקבר הטרי של התובע, עד שיתגלה הגופה. וילך ויחפור את המקום שליד בעל מגלי עמוקות, ישיר אותו ריק. והיה, אם התובע כזה צדיק נסתר, יקום בלילה, ילך לקבר החדש וישכב שם. ואז יחסו אותו בעפר והוא ראוי להיות שם. היה והוא לא יצליח לקום מהקבר שלו הטרי לקבר החדש עד בעל מגלי עמוקות, סימן שהוא לא ראוי להיות לידו. ואנחנו מכסים אותו חזרה, הוא בא לציון גואל. תובע מסכים, מסכים. נתבע בטח מסכים. יצא נקי. התפזרו כולם, רצים לבית החיים, במקום ללכו לבית, מדברים, נהיה שיח היום. רואים את הקברן חופר, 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 מתגלה הגופה שנקברה לפני 3 ימים. שלם, כאילו הרגע נקבר. רץ מהר, פותח מקום ליד בעל מגלי עמוקות, נפער חור. עכשיו כולם מסתכלים, חכים לראות מתי הוא ידלג, או שהוא לא יכול לדלג. אבל היום מתחיל ככה לערוב, ואין שום דילוגים. איך שמגיע הלילה, לילה בבית קברות זה לא שידוך טוב. גם ככה אסור ללכת לשם בלילה ביחיד. קל וחומר עכשיו, שמדים שמישהו צריך לעבור שם, הלכו כולם לבית. הקברן מגיע לבית, אשתו אומרת לנו, מה היה? סיפר לה. אומרת לנו, באמת, אנשים חולים לא יכולים ללכת למרחק הזה. מת יעשה את זה? הוא לא נרדם, כל הלילה הסתובב. ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה. ככה, יצא רך מכל הצדדים. טוב. מגיע הבוקר, רץ מהר לפני התפילה. רץ, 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 מסתכל בקבר הטרי, אין אף אחד. שערות שלו עמדו. רץ מהר לקבר שמגלי עמוקות, מציץ, רואה אותו שוכב שם, שנית ישרים, תבורך. לא נגע. רץ מהר לרבנים, אמר להם, בואו תראו את הפלא. הסתכלו כולם, זיכה אותנו השם לראות מה כוחו של בעל מגלי עמוקות, את מי הוא מזמין שכנים שלו. חיסו אותו, ואמרו עליו משניות וקדיש, ויכול להתפייש אחרית. וכתבו על המצבה, מצבה לא נודע למי, יגיד עליו רעו. אולי רעו, מגלי עמוקות, יכול לספר מי הוא היה, אנחנו לא יודעים מי הוא היה. מה? עבר, בטח עבר! לא, רדענו, נהלם איך העולם שהכל נהיה בנו. מה כבודו שואל? שהוא לא, היה רגע קבר שלו, רץ מהר לשם איפה מגלי עמוקות, רואה אותו שהוא שם. ליד מגלי עמוקות. אז איך הוא עבר? זה תשאל את חכם יצחק. הלך ברגל, הוא אומר. אנשים חיים בגוף על 2 בקושי זזים. זה מת הולך. זה הכוח של הקדושה, כוח של התורה הקדושה. אז הוא חיבר 252 פירושים כמניין רב לך. רב כמה בגימטריה? 202. לך בגימטריה 50, 30 ו-20. ביחד 252 פירושים מה הייתה תפילת משה רבנו להיכנס לארץ. ככה הוא כותב. אחד מהפירושים, משה רבנו רצה להיכנס לציין את ציונם של האבות הקדושים מערת המכפלה. לכן עברה זה אותיות 4. 4 זוגות יש שם. מי 4? אדם וחווה, אברהם ושרה,
יצחק ורבקה, יעקב ולאה. זה ארבעה אותיות העברה. העברה נע, נע ראשי תיבות, נשמת אדם, נשמות אבות, שזה מי שקבור שם. לכן הוא אומר, הארץ הטובה וההר הטוב, כך כותב מגלי עמוקות. הארץ רמז לאמהות, ההר הטוב רמז לאבות. לומר שגם אבות וגם אמהות קבורים שם. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? רב לך. למה רב לך? כי הגמרא במסכת בבא בתרא נוחתא אומרת שכבר יש מי שמציין את הקברות, רבי בן נאה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תראית את הספר של אדם הראשון, לכל אחד יש תפקיד בעולם, התפקיד של ציון הקברות, רבי בן נאה. לכן רב ראשי תיבות, רבי בנה, הוא זה שציין את הקברות. כך מסביר בעל מגלי עמוקות. הייתה ידו כותבת חידושי תורה והקדוש ברוך הוא לא מונע. הוא זכה, כתב 1,000 פירושים למה א' של ויקרא זה עירה קטנה. 1,000 פירושים. זה ויקרא אל משה, א' קטנה. למה? כתוב ברבותינו שבגמטריה מגיע עד תף. תף בגמטריה כמה נדב? 400. יש לנו 5 אותיות סופיות באלף בית. כמנפץ. נכון? כף סופית, מם סופית, נון סופית, פה סופית, צדי סופית. כמנפץ. איזה אותיות? חזק וברוך. כמנפץ. אז תף זה 400, כף סופית זה 500, מם סופית 600, נון 700, פה 800, צדי 900, א' זה 1,000. אז הוא חיבר 1,000 פירושים על שם א' הקטנה, למה א' הזו זעירה. היה גאון עצום. גאון עצום, מקובל אלוקי, זכה למגיד מן השמיים, מלאך שהיה מלמד אותו תורה. מי זכה לזה פה? יברך אותי ככה מכל הלב. איפה? יצחק זכית? בעזרת השם. איפה? הוא יבוא אבל? אני עוקב. אני יושב על הפתח לראות. פתח האוהל כחום היום. את מי? שכולנו נזכה בעזרת השם. אמן. אז זה דבר פלא, שאדם יושב ועוסק בתורה, הוא מתעלה כל כך עד שמהשמיים מורידים לו מלאך שילמד איתו תורה. לכן אחד הדברים המופלאים שהלילה הזה הוא שקול כיום הכיפורים. ככה גמרא אומרת בסוף מסכת תענית, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. אומרת הגמרא, בישלמה יום הכיפורים, יום מחילה, סליחה וכפרה. מה הכוונה נדב? אז יום טוב? למה? מה שמחה בזה? מוכר לנו על כל העוונות, איזה עוונות יש לך אתה? אתה אמרו לך מצוות רק. אנחנו שמחים, לנו. גלגולים קודמים, זה. הוא רק בספסל של אדון אפרים כבר מדבר גלגולים. ילד חתן, פחות מגיל מצוות, מדבר גלגולים. נו מה? אדון אפרים. מתגלגל במיטה כל היום. מתגלגל במיטה. תחזר לו ליפול. אז זה יום כיפור ברור, נדב צודק, יום גדול מאוד היום הזה. מוכלים כל העוונות. אבל 15 באב. מוישה, מה יש ביום הזה 15 באב? מתחתנים. טוב. הותרו השבטים לבוא זה וזה. בנות ישראל יוצאות וחולות בכרמים. נותנות לעניות מה? בגדים, כלי לבן. שלא התביישו. אומרים רבותינו, זה ט"ו באב, תיקון לתשעה באב. אנחנו היינו בתשעה באב, זה חל מתי, באיזה תאריך? ט' באב. ט', י', י"א, י"ב, י"ג, י"ד, ט"ו. היום השביעי לאבלות שלנו, שיוצאים מן האבלות, אנחנו עושים בו תיקון גדול.
ביום תשעה באב היה בושה גדולה, קמצה ובר קמצה, בתוך הסעודה קם ובייש אותו, קום צא מפה. אמר לו, אני אשלם לך מה שאני אוכל ושותה. אמר לו, לא רוצה, צא מפה, אני אשלם חצי מכל הסעודה, כל האולם עלה לך 100,000, אני אתן 50,000. אמר לו, קום צא. אמר לו, אתן לך את כל האירוע, 100,000 אני נותן, תשאיר אותי פה, אל תבייש. אמר לו, קום צא, תפס אותו בזרוע, העמיד אותו וגרר אותו החוצה. איזה בושה גדולה. אז הוא אמר, הוא אומר, אם היו שם חכמים ולא מיחו בבעל הבית, משמע דניח עליהו, כנראה נוח להם. מה זה משנה? בשכון ליד, אפילו שולחן ליד. תמיד דע לך, כתוב הרב נופל ונתפס בעוון התלמיד, כך כתוב בזוהר. מי השם? הרב. והסימם בראשיכם והאשמם בראשיכם. האשמה זה בראשים. מה נעשה? הברית מידה של אישה בן אבויה, אמרו הם שלהם, אנחנו שלנו, וכל הדברים ללמוד עד שבא אש יפתיחה אותה. כל אחד הבא, זה שלו. אמת. משמע מדברי הגמרא שהוא צדק בזה, שישבו חכמים. כן, רק המהר"ל אומר שזה לא היה רק קמצא ובר קמצא, זה היה הלך הרוחות, פוגעים באנשים, מביישים אותם. כן, אז זה העלה את אחרון אף. כיוון שהיו מביישים, זה היה הסכנה. מה התיקון לביוש? ט"ו באב. בנות ישראל יוצאות ויכולות בקרמים. ויש עניות שאין להם, הם נותנים להם כלל לבן, כולם יוצאות אותו דבר, כולם בכלל לבן. שלא תתביישנה מי שאין לה. יש דברים שהיו זהירים מאוד משום בושה. כגון, אם היה יושב עכשיו, הכהן הגדול היה יושב שבעה. אז כולם היו באים עכשיו לנחם אותו, חוץ מאחד. מי לא היה מגיע? הסגן שלו לא היה מגיע, כהן משוח לא היה. למה? שלא חס ושלום הוא יגיד, זה בא לראות אותי בצערי. הוא שמח שאני לא מגיע לעבודה, כי הוא מה? המחליף שלי. שלא יתבייש. היו נזהרים מאוד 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 בבושה. ט"ו באב זה זמן הלבנה במילואה. זמן שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שמחר בט"ז הלבנה לא תהיה חסרה, היא לא תתמעט, אלא היא תגדל עוד קצת. ואז בי"ז עוד קצת, י"ח עוד קצת. תלך ותגדל עד שיתקיים בנו והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים, ביום חבוש השם את שבר עמו ומחץ מכתו ירפא. אז זה יום שאנחנו מייחלים בו, יום גדול מאוד היום הזה. אמרו רבותינו, זה היום הזה, 40 יום קודם בריאת העולם. מתי היה בריאת העולם? כ"ה באלול. שהרי באלף בתשרי אנחנו אומרים, היום הרת עולם, נכון? הרת עולם, הכוונה זה האדם, כל העולם נברא בשביל האדם. האדם נברא ביום השישי לבריאה, הוא היום הראשון בשנה, א' תשרי. יש ראשון לחודשים זה ניסן, יש ראשון לשנה זה תשרי. אז מהיום היו נוהגים בהרבה מאוד מקומות, בעיקר אצל החסידים בשם הבעל שם טוב, לומר אחד לשני, לשנה טובה תכתבו, תחתמו, כי זה הזמן, מהיום זה מתחיל. ומהיום הזה היו מוסיפים בלימוד תורה, והיו אומרים שמי שמוסיף בתורה הלילה הזו, מוסיפים לו חיים מהלילה ואילך, ומי שלא בר מינן. לכן ראוי מאוד, גם אחרי השיעור כל אחד מגיע לביתו, ילמד איזה משהו, איזה משנה, איזה הלכה, איזה רמב״ם, קטע זוהר, לא יודע, יגיד פתח אליהו. ואז נראה שהוא הוסיף בלימוד תורה הלילה הזה,
ויכול לקבל מהקדוש ברוך הוא תוספת חיים לשנים הבאות. אז זה היום הזה, יום 15 באב, יום גדול מאוד, יום עצום, שקול כיום הכיפורים. מה צריך לעשות ביום הזה חוץ מלימוד תורה? זו בתשובה. במה, באיזה דברים? בין אדם לחברו. כמו שהוא תרוש בתים לבוא זה בזה. שבט בנימין נתנדה מאז מעשה פילגש בגבעה. אז הם מצאו לימוד, התירו את הבנים שלהם להתחתן עם שבט לוי. יום שפסקו מתי מדבר מלמות. יום שהפסיקו לכרות עצי המערכה. מה השמחה בזה? עכשיו מתחילים ללמוד. עושים שמחה גדולה, סגרנו את העבודה, התחלנו ללמוד. לכן כל אחד ואחד ישתדל מאוד הלילה ומחר בעזרתו יתברך לנצל את הזמן. לא להפסיד את הזמן הזה חס ושלום בשהי פהי. מוישה, מה זה שהי פהי? שבת היום, פסח היום. ככה הגמרא במגילה אומרת. זה צריך להיזהר. המן אמר הזה. אמר, הגמרא אומרת, לקמן דידה לשנה בישה כאמן הרשע. יהו היה מדבר לשון הרע הכי גדול בעולם. אמר, העם הזה מעבירים את כל השנה בשהי פהי, שבת היום, פסח היום, כל דבר. מה אתה עושה לכבוד שבת קודש? רוצים בטלה. עפרה לפומה. לכן, לצרף את התפילה של משה רבנו ואת חנן אל השם, שזה שבוע שמסוגל לתפילה, יחד עם הלילה הגדול הזה, ליל ט"ו באב, שהוא גדול כיום הכיפורים, לפנות להשם יתברך, בפרט מי שעדיין לא זכה לזיווגו. בין אם הוא חושב שהוא כזה מוצלח ואין אף אחד שמתאימה לו, בין אם באמת לא הגיע, לא משנה מאיזו סיבה, או הוא, או אם אדם יש לו בנים או בנות, נכדים ונכדות שלא זכו עדיין להקים בית כשר ונאמן בישראל, זה היום, 24 שעות שהתחילו לא מזמן, לפני כמה רגעים בצד הכוכבים, יימשכו עד כניסת שבת קודש, להעתיר בתפילה לפני השם יתברך. יש עוד זיווג אחד שלא כולם מכירים אותו מוישה, זה נקרא זיווג קודשא בריחו וכנסת ישראל. 40 יום קודם יצירת הוולד, בת קול יוצאת ואומרת, בת פלוני לפלוני. בת פלוני זה כנסת ישראל שהיא הבת של הקדוש ברוך הוא, בת נדיב. היא כביכול משתדכת עם מי שאמר והיה עולם. ככה הקדוש ברוך הוא אמר. קרא לנו רעייתי. אז מה אנחנו צריכים? היום הזה ההכרזה הגדולה של כל הנשמות שרוצות להתדבק במי שאמר והיה עולם. חיבור גמור, חיבור נצחי. כל אחד ואחד ידע שהחיבור להשם יתברך זה על ידי תורה. אין לנו שום דבר בעולם כי עם התורה הזאת. אדם לא יודע הרבה, מה שהוא יודע. ספר הלכות שהוא יודע, משניות שהוא יודע, פרקי אבות. אחד אמר לי, גם זה אני לא יודע. אמרתי לו, פרק במה מדליקין, אתה יודע? הוא אומר לי, כן, תגיד את זה. העיקר שאדם לא יפסיד את היום הזה. יום גדול מאוד. בפרט, בתוך הבית. דון אפרים, בדרך מישהו אמר לי, לא שווה כל החיים שלו. אמרתי לו, מה קרה? חשבתי חולה סופני. שאלתי, כבודו חולה? הוא אומר לי, יותר גרוע. יותר גרוע מחולה? מה קרה? מה, איבד כל המשפחה שלו? הוא אומר לו, הוא בריא, אשתו בריאה, יש לו כסף, יש לו בית, יש לו שתי מכוניות, יש לו בגדים, אבל אין לו שלום בית. הוא אומר, החיים מרים ומרורים ממוות, יותר קשים ממוות. ומה עם האישה? גם היא תבוא. שגם היא תבוא לפה? מה, לא? ותלך לעזרה. יאללה, ודאי, מה?
טוב. כבודו אומר, מי שמגיע לפה אין לו בעוד בשלום בית. אה, ברוך השם. נדב גם אשתך פה? היא פה? אני אגיד, מזל שלא שומעים אתכם בהקלטה, אז הם לא יודעים מה אמרתם. אבל אני אגיד שאתם צודקים. אבל למה זה ככה? ככה אתה חושב? אז אני אגיד לך. רבי צדוק הכהן כותב, רבי צדוק הכהן מלובלין, שעתיד לחזור דור דעה בדור האחרון. וכיוון שהם לא עשו את העגל, לא רצו להביא את הנזמים והעגלים והתכשיטים, ואנחנו הגברים רקדנו הורה שמה, ליד העגל או סמוך ונראה, אז עתידות לחזור ותשלוטנה בעלים על הבעלים בעקבות זה. אומר, איך מזהים שהגענו לדור הזה, אומר רבי צדוק, יהיה בו הרבה תורה והרבה עריות. בדור רגיל זה מנוגד זה לזה. למה? אין מחשבת עריות מתגברת אלא בלב הפנוי מן החוכמה, כך כתב הרמב״ם, פסק את זה מרן בשולחן ערוך אבן העזר. אז בדרך כלל תורה היא אנטיתזה למציאות כזאת של הפך הקדושה. בדור האחרון היא הערבוב, גם זה וגם זה. וזה מה שרואים היום, ברוך השם, אין פינה בין פורת יוסף, כן ערבו, שאין איזה שיעור כולל אברכים, ישיבה לצעירים, ישיבה למבוגרים, כולל בעלי בתים, פנסיונרים, יש, ברוך הוא ברוך שמו. אבל גם ברחובות יש לפעמים, חס ושלום, דבר שהוא לא צנוע. ריבוי זה וריבוי זה היה רק בדור אחד, בדורו של משה רבנו. מצד אחד לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן, שאכלו את המן רק דור דעה, והם לומדו תורה מפי משה שלמד מהגבורה. אז ריבוי תורה היה שם. אבל גם וישב ישראל בשיטים ויחל העם בזנות אל בנות מואב. אז היה גם זה וגם זה בריבוי. במהלך הדורות, בדרך כלל, עם ישראל היו גדורים בדבר הזה. עד שהיית מוציא שהיה איזה פוקר אחד ריק ופוחז, או איזה בר מינן, גברת שעושה מעשים שלא יעשו, אחד ופרסמו הכתוב. גם היו ממדרים אותם מיד, רעים ומצורעים. היום בעוונות הרבים יש לפחות שתיים שמתעסקים בשטויות האלו, אם לא שלוש. כל מיני אינטרנט, כל מיני דברים, כל מיני הבלים, הדבר הזה הוא בעוכרנו, זה הפך הקדושה. אבל גם יש ריבוי תורה. יש היום כל חצי שעה מודפס ספר קודש. מלא פלפולים והלכות ודרשות, דברים יפים. אז קיבלנו גם זה וגם זה באותו דור. נאמר לך, הגעת לדור הזה. אם ראית שאתה מגיע לבית, יושב על הכיסא, ולא הורידו לך את הנעליים והגרביים, ויש גיגית מים עם מי ורדים רחניים, מים חמים, ודאי מה זה. דברים פשוטים. ראית שזה לא קורה, ולא נותנים לך ככה את המגש עם האוכל עד הפה, יש כוס מים להגיש לך שתרצה לשתות, אל תתאמץ, נשקה אותך. יצחק, אתה צוחק, שתצחק כל החיים. אבל תדע שזה לא כזה רחוק, עד לא מזמן זה היה. היה דבר כזה. ככה היו עושים. היא הייתה רוצה לעשות, לא חייבת. הוא היה עומד, היא הייתה מגישה לו את הקורסה לאט לאט, הופ, הוא יושב, שלא יתאמץ חס ושלום. היום אולי רק בודדים יש להם, אבל... היום הוא עושה לה, זה אהבה ואהבה, שלום, אולי יחסי גומלין הם עושים. על מה שהיא עשתה, עכשיו הוא עושה הפוך. יכול להיות. אז זה לא טוב. לא טוב. צריך שנות. לכן הלילה הזה בעזרת השם יתברך, כל אחד ואחד ידע שמהיום כבר התחילו הימים הנוראים. מהיום כבר ברוך הוא ברוך שמו נתבשרנו שאנחנו עוברים שנה, והשנה הזאת היה קצת יותר ימים, כי הייתה שנה מעוברת.
כמה ימים היה? 384 יום. 384, יש לנו 384 אפשרויות לעשות זכויות, ללמוד תורה ויראת שמיים ואהבת השם ואהבת ישראל, אבל גם לעבירות, השם ישמור. לכן אחד הדברים המתוקים שאמר הרבי רבי אלימלך, מה הוא אמר? שראש חודש אלול, א' אלול, כתוב שהוא ראש חודש למעשר בהמה. אומר, מה הרמז בזה? שמי שמחכה לאלף אלול כדי להתחיל לעשות תשובה, הרי זה לא בחינת אדם אלא בחינת בהמה. למה? עד שהוא החליט שהוא רוצה לעשות תשובה והוא יתחיל ולאט לאט, כבר ייכנס ראש השנה. לכן מהיום מתחילים לאט לאט חשבון נפש, בודקים מה עשיתי לא טוב, איזה דברים מלווים אותי שנים ולא נגעתי בזה, כי אני מפחד לחזור על זה בתשובה, אולי אני לא אצליח. זה היום, יום ט"ו באב, שזכינו שהוא ערב שבת, שמחר גם ככה עסוקים בהרבה הכנות לכבוד שבת קודש. אז כיוון שאני עוסק עכשיו במצווה, אני פטור מן המצווה, אני עכשיו כאילו אני לומד, אבל לכוון על זה. ואם יש לאדם זמן, בפרט קודם מנחה, יאמר פתח אליהו, ויכוון לימוד תורה. אם הוא יכול ללמוד ממש, הנה מה טוב, חם בן ציון אבא שאול מרן ראש הישיבה, היה לומד בכל יום שישי, עושה סיום מסכת. מתחיל בבוקר אחרי הנץ, לומד כל היום עד שעושה סיום מסכת. טוב או לא טוב? קרוב אצלנו. אין בעיה. אבל גם כשהיה צריך, היה עוזר בבית. היה מפשיל השרוולים שלו, מקפל המכנסיים, ועושה ספונג'ה. כך סיפר לי הרב שלי, שהיה אחד שאשתו ביקשה שיעשה ספונג'ה. אמר לה, מה, אני נקבה? ככה הוא שאל. לא, מה הקשר, מה זה, מה, גם גברים יכולים לעשות. תעזור לי, אני עם הילדים, קורסת. לא רצה. התקוטטו ביניהם, ברח לבית הכנסת. פגש אותו חבר שלו. מה קרה? לא כלום. אתה נראה זעלן, מה יש לך? סיפר לו. אמר לו, תראה, בוא נלך לחכם בן ציון, תגיד לו שיאמר לגברת שאתה אברך חשוב, לא צריך להתעסק בשטיפה של בית. ואז אם היא תדע שראש הישיבה אמר את זה, גדול הדור, מרן חכם בן ציון אבא שאול, אז חלאס, היא תוותר. אמר לו, טוב. קמו מהר, רואה חכם בן ציון, דופקים בדלת, חכם אומר, רגע, פתח, אומר, שלום עליכם, מסתכלים עליו, חולצה שלו חוץ מהכבוד בחוץ, על המכנסיים, המכנסיים מקופלות עד הברך, רואים מגב ביד וסמרטוט ודלי מים לידו. מה צריכים? מחילה, אני באמצע לשטוף. ומה הרב עושה? הוא עושה ספונג'ה? עוזר לרבנית? הם מסתכלים אחד על השני, מה רציתם? הוא כבר קיבלנו תשובה, תודה רבה, להתראות. אז אם חכם בן ציון יכול לעשות ספונג'ה, גם הוא יכול לעשות ספונג'ה. הלילה הזה, פטירתו של המקובל האלוקי רבי שמעון לוי, בעל פיוט בר יוחאי. תכף נשיר בר יוחאי, אין לך ברירה. ששפתותיו יהיו דובבות בקבר, ומילא אנחנו נקבל זכות. הוא כאילו, הוא עכשיו מדבר, כי אנחנו נשיר, ואז הוא יבוא להשם יתברך, הוא תשמע, אם שרים את הפיוט שאני אמרתי, תיתן לכל אחד דם מחסורו אשר יחסר לו, כל אחד מה שצריך, אחד אריכות ימים, אחד בריאות נתנה, אחד שלום בית, אחד זיווגים, אחד ילדים טובים, כל אחד בענייניו. הוא עליו השלום, זכה וחיבר ספר כתם פז על הזוהר הקדוש. והוא אומר בהקדמה שם בדף זין על דברי הזוהר שדוד המלך הגיע לעולם הבא ועמד מלאך המוות ועשה פלילות עם הקדוש ברוך הוא שדוד המלך לא ייכנס לעולם הבא בגלל מעשה בת שבע. אף על פי שכל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, מכל מקום בעולם העליון מצא מלאך המוות מקום לגבות חוב חס ושלום,
והיה מתווכח עם השם, והקדוש ברוך הוא מחזיר לו תשובה. עד שלבסוף הכניס אותו הקדוש ברוך הוא. אומר רבי שמעון לביא, ותראה מה זה. אם זה בארזים נפלה של עבד דוד המלך, כמה לנו קשה. אם לא נשוב עד הסוף על כל דבר שחטאנו. לכן, כל אחד שתדל בעזרתו יתברך. לשמור את עצמו מחטא. היה וחטא, לא להתייאש. להחזור בתשובה, ועליו נאמר, ושב ורפא לו. הקדוש ברוך הוא רואה שהוא שב, ירפא אותו. אז אנחנו נשיר את השיר הזה, בר יוחאי, בעזרת השם יתברך. אתה יש נר, נר לכבוד רבי שמעון לוי. זה מגיע לו, זה זכה לה... כל הקהילה של הלובים זכו. בכבוד מוישה. בר יוחאי, נמשך דשריך, שמן ססון. בר יוחאי, שמן משחת קודש. ממידת הקודש נעשת עציץ נזר הקודש. ראש חבריך בר יוחאי, מושב טוב ישב אתם. במערת הצורים שעמדת שם, קנית אותך בדריך בר יוחאי, עצי שיטים עומדים. אדוני הם לומדים אור מופלא, אורי קודם יוקדים, הלוהמה. בר יוחאי ולשדה תפוחים, ללכות בו מרקחים, סוד תורה, קציצים ופרחים, נעשה אדם נאמר בעב. בר יוחאי, נזרת בגבורה ומלחמת, וחרב הוצאת מתערשה, לפת נגד צורך. בר יוחאי, למקום אבני שיש הגעת, גם גולת כותרת על עיש תשורי. בר יוחאי, בקודש הקודשים, קו ירוק מחדש. שבע שבתות, סוד חמישים, קשר את הקשרשים כשריך. בר יוחאי, יוד חוכמה קדומה, לכבודו פנימה, לב נתיבות, ראשית תרומה. ממשך זה בורך, בר יוחאי, אור מופלא ומעלה. מלאה בתגירה ולתעלומה, ועין קורא לנמת עין. בר יוחאי, אשרי יולדיך, אשרי העם מלומדיך, ואשרי העומדים על סודיך, לבוש חושן תומך ואורך. אופיר, איפה אתה? איפה אופיר? איפה הוא? פה? לא שומעים אותו. הרב אופיר, תגיד משהו. לא יודע. לא שומעים. לא ייפקד מקומו. טוב, אולי נזכה שיבוא בינתיים. בשעה טובה ומוצלחת, נזכה להיות תלמיד חכם גדול בישראל שיראתו קודמת לחוכמתו. נר לכבוד רבנו שמעון לוי, בעל כתם פז ופיוט בר יוחאי. 52 לכבוד רבי שמעון לוי, בעל פיוט בר יוחאי. 52 פעם ראשונה, 52 פעם שנייה, 20 סיוע.
זקורי מצוות, עצרים סיוע. מה היה? פה עוד 20 סיוע. 52 פעם שלישית, זכה. יהי שם, אדוני עבוד עולם שבירך, אבותינו הקדושים, בתום ובאמצע במקום משה בארון, אסף דוד, שמו ברך את השם הטוב, מרדכי בן, רינה. שמרו השם מכל צרה, בצוקה ומכל נגע ומחלה בעבור שזכה בהדלקת נר לכבוד המקובל אל הקיר רבי שמעון לביא בעל כתם פז. יהיה מליץ יושר בשמי שמה יעלה ועל בני ביתו לאורך ימים ושנות חיים ובריאות נתנה. יזכה לראות פני משיח בריא אולם. יזכו השם ברך לכל מי שעוד דיבור לטובה יחד עם כל החברים וכל המסעים. וזרע שקיימה לשושנה בת דורית רבקה בקרוב ממש וזיווג. מרדכי בן דורית רבקה, בקרוב ממש. כן יהי רצון ונאמר אמן.